שלום לכולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית לשביעי בנובמבר 2015, יום שבת, שבת שלום. ירח עדיין בבתולה היום ובצמידות למרס, אחרי זה לוונוס, שניהם על הראש דרקון. זה יום מדהים לפעילויות זוגיות, להתקרבות שבינו לבינה, או בינו לבינו, או בינה לבינה, ובכלל לעשייה משותפת במסגרות יותר אינטימיות. מה שכן, תיזהרו קצת מהאנרגיה הקופצנית הזאת בתחילת היום, אל תהיו אימפולסיביים מדי, אל תהיו מתלהבים מדי, תקחו אותה באיזי, תנו ליום הזה להימשך ולהגיע לצמידות לוונוס, שהיא אנרגיה הרבה יותר נינוחה ומתארסלת ומספקת והיא כיפית לגמרי. מה שכן, השמש היום בזווית לא נוחה לדרקונים, מה שאומר שאם אנחנו נהיה עסוקים היום בלנסות להרשים מישהו, להראות לו מי אנחנו, או בלהיות לחוצים על זה שהיום הזה ילך כפי שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים לצאת מתוסכלים. אז פשוט תזרמו עם זה. שיהיה לנו כיף של שבת, כיף לדבר איתכם, וכמובן כי זה רק אני שמדבר פה, כן? סתם, כיף לעשות את התחזיות האלה, שתדעו. ותודה שאתם צופים בהם. ושיפתח לנו שבוע טוב, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.